שלום, אני כוכבית אוחנה, בת 14, בוגרת בית הספר נטעים שביישוב מבוא חורון. אני עוסקת בשאלה כיצד אנחנו יכולים להמשיך את תרומתם העצומה של אלו שחייהם יגדעו ברגע. עד היום היו במדינת ישראל מלחמות רבות ומבצעים קשים. נכון ליום הזיכרון 2016 נפלו כ-23,447 חיילים. אוריאל פרץ הוא אחד מתוך עשרות אלפי הקורבנות שמסרו את עצמם למען הארץ והעם. אוריאל נפל ביום ז' בכסלו תשנ"ט בקרב לבנון. מגיל צעיר היה אוריאל אידיאליסט, בכל דבר שעשה הביא לידי ביטוי את אמונתו בשילוב בין תורה, ארץ ועם. את אוריאל ליווה משפט שכתב, עם מכלול הקוצים והצמחים שנכנסו אל הגוף, אפשר להקים ערוגה של מטר על מטר. אבל אלו לא סתם קוצים. אלו קוצים של ארץ ישראל. משפט שהמחיש את מסירותו הרבה לארץ ישראל. גיבור נוסף הוא רס"ן אורי אזולאי, שנהרג בגיל 26 בשנת 1996 בעת שיצא עם פלוגתו למשימה בלבנון. אורי שירת ביחידה המובחרת סיירת מטכ"ל, ובהמשך שירותו הצבאי החליט להצטרף ליחידת המסתערבים שמשון כמפקד פלוגה. אורי היה לוחם ברמה יוצאת דופן. הוא היה מפקד אכפתי, רגיש, דואג ותומך. בצה"ל בחרו בו כדמות לחינוך דורות נוספים של מפקדים. אלו רק שני סיפורי חיים מדהימים מתוך אלפים, אשר ממחישים את האובדן העצום שאנו מאבדים על כל חייל שנופל. לאוריאל, לאורי ולעוד חיילים רבים שנפלו, נשארו משפחות כאובות שמתעקשות לא ליפול ולהחזיק בחיים. תחשבו לעצמכם, איזו התמודדות קשה עוברות המשפחות השכולות. כמה חזקים הגעגועים לקרוביהם. איך הם יכולים לקום כל בוקר מחדש ולהמשיך בחייהם? ועד כמה חזק צריך להיות בשביל לעבור חוויה כזו? וכאן מגיע התפקיד שלנו. עלינו לחשוב מה ביכולתנו לעשות על מנת להנציח את החללים וגם להקל על כאבם של המשפחות השכולות. ישנן דרכים רבות להנציח את החללים. בעיקר בכך שנקיים את המסרים שהשאירו לאחר מותם, כמו אהבת ארץ ישראל ועם ישראל. חשוב להכניס את המסרים האלו בחיינו השגרתיים, לתרום לאחר בכל דרך אפשרית, כמו ללכת ולשמח ילדים בבתי חולים, לשלוח לחיילים הארזים שיעשו להם את היום, או אפילו סתם לחייך לאנשים שחולפים על פנינו. לכל גיל ישנה אפשרויות שונות שיכול לעשות כדי לתת מעצמו לחברה, בין אם זה יתנדב במד"א או לעשות שירות צבאי, אך רק אם כל אחד ייתן מעצמו כמה שהוא יכול, נוכל ליצור בישראל חברה טובה יותר, ועם מיוחד שלא ישבר גם כשמנסים להפיל אותו. עלינו לתת הכל מעצמנו כדי להכניס לחיינו קצת מתרומתם העצומה של החיילים שנפלו למעננו. זכרו, הזיכרון הוא כלי חשוב. הוא מאפשר לנו להיזכר בזיכרונות מתוקים ובאנשים מדהימים, ומנגד בזיכרונות קשים וכואבים. הזיכרון כל הזמן מזכיר לנו שאפשר לאגור כוח מהזיכרונות הטובים כדי להתמודד עם אלו שפחות. ההחלטה כיצד להשתמש בזיכרון היא בידיים שלנו. האם להשתמש בו כדי להנציח את אלו שהקריבו את חייהם כדי שתהיה לנו מדינה עצמאית ועם מאוחד? הבחירה היא אך ורק שלנו. תודה רבה.